ברור. ויד שרה מתקשים להיפרד מהחופש, יצאו אתמול יחד עם מתקשים בתנועה לטיול בריזה בים. כחלק משירות יד שרה, מנגישי דרך שבו מתנדבים מגשימים את חלומם של אנשים נכים ובעלי מוגבלויות, הרתוקים לכיסא גלגלים ומוציאים אותם לטיולים מאורגנים ברחבי הארץ בליווי מורי דרך מקצועיים. מקווה שזה היה מהשעה 6 בערב ואילך. מסיירים, נהנים וגם לא מפריעים לשכנים במסגרת פסטיבל סליחות בסמטאות שמשיקים בעיריית צפת.